אליה לברוח. אנשים מסכנים, מתחילים לשתות, כל זה כדי לברוח מהמציאות. יש להם ניסיונות מסכנים, הם לא אשמים. אבל צריך לדעת שאת החיים האלה אפשר לעבור בכלילות על ידי שמתחזקים באמונה, מתחזקים בהמון שמחה, מבינים שהשם שמח בכל תנועה שיהודי עושה. ככה כותב רבי נתן מברסלב, שכל צעד בעולם הזה פה התחתון, זה פרסאות בעולמות העליון. כמה צריך לשמוח מכל השתדלות קטנה, מכל מעשה קטן שעושים. סוף השכר לבוא בעזרת השם. בעזרת השם, נגמר כמה עניינים חשובים מאוד. כתב רבי חיים ויטל בשער הגלגולים. ככה מובא בשם האריזל, שהיה משבח מאוד מאוד את תלמידו. ואמר לו, רבי ומורי, למה אתה משבח אותי ככה? הרי אני לומד גמרא, מסתכל בספרים, והתנאים, כולם צדיקים, אנחנו לא מגיעים למעלה שלהם אפילו. אמר לו הרב, שמעשה קטן מאוד בעסק התורה והמצוות בדורות אלו, לפני 500 שנה, שקול כנגד כמה מצוות גדולות שבדורות שלפנינו. כי בדורות האלה הסתרא אחרא גוברת מאוד עד לאין קץ. ולכן המעט ייחשב להרבה מאוד. האריזל אומר למערכו, לפני 500 שנה כבר, שמעשה קטן בעסק התורה והמצוות נחשב להרבה באותו הדור. למה? כי הסתרא אחרא גוברת מאוד. סתרא אחרא גוברת מאוד, לכן כל מעשה בעסק התורה והמצוות נחשב הרבה. זה אמרו לפני 500 שנה. קל וחומר בדורות האלה שהסתרא אחרא התפשטה בכלל בכל העולם. ועל זה מסביר רבנו עובדיה, זכותו תגן עלינו, מה שכתוב במדרש, רושך עלייך ככרמל. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, הראשים והעניים שבכם חביבים עליי כאליהו בהר הכרמל. נאמר, ואליהו עלה אל ראש הכרמל, בדלת רושך כארגמן, הדלים והאביונים שבכם חביבים עליי כדניאל, שנאמר בו, והלבישו לדניאל ארגבנה. שבזמן הזה אפילו הראשים והעניים במצוות, אף על פי כן נאמר בהם, כפלח הרימון רקתך, אפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון, חביבים עליי כמו אליהו ודניאל. למה? שלפי המצב בגלות החל הזה, מעלתם נשגבה כמעלת אליהו ודניאל, כי בזמן הזה המעט ייחשב להרבה. צריך לדעת, בתקופות האחרונות פוקדים אותנו כל פעם לוויה אחרת, כל פעם לא עלינו, כל פעם מישהו אחר הולך, לא על אף אחד מישראל. אדם צריך לדעת, שאמר רבי יוסי בן קיסמא, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, פגש בי אדם ונתן לי שלום והחזרתי לו שלום. אמר לי, רבי, מאיזה מקום אתה? אמרתי לו, אני מעיר של סופרים, תלמידי חכמים. אמר לי, רבי, רצונך שתדור עמנו במקומנו, ואני אתן לך 1,000 של דינרי זהב. אתה רוצה, כבוד הרב? אמר לו רבי יוסי בן קיסמא, אפילו אם אתה נותן לי כל הבנים והרגליות טובות שיש בעולם, אין אני גר אלא במקום של תורה, שאין מלווים לו לאדם בשעת פטירתו, אלא תורה מצוות ומעשים טובים. אין לא אבנים, לא מרגליות, רק תורה ומעשים טובים. כמו שנאמר, בהתהלכך תנחה אותך, בשוכבך תשמור עליך, והקיצותה היא תשיחך. בהתהלכך תנחה אותך בעולם הזה, בשוכבך תשמור עליך, בקבר. בשוכבך תשמור עליך, והקיצותה היא תשיחך, זה בעולם הבא בתחיית המתים. שככה אמר דוד המלך, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וחסד. לכן אדם יבין, העולם הזה הוא מלא ניסיונות, מלא קשיים, כולם עוברים. אין אחד שלא עובר קשיים. אין אחד שאין לו בעיות, לא בבית, לא עם הילדים, לא על אף אחד מישראל. אבל צריך לדעת שאת החיים האלה צריכים לעבור אותם בכלילות ובזריזות מהירה מאוד, רק עם הרבה תורה מצוות ומעשים טובים. כי אין דבר אחר שיועיל לשום אדם בעולם, אלא תורה מצוות ומעשים טובים. לצערנו כל שבוע, יש בית אבלים אחר, כל שבוע יש איזו גזרה חדשה, אנשים מסתלקים מן העולם. ושלמה המלך אמר,
בכל עת יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך ליחסר. אני צריך לדעת שהוא צריך להיות תמיד בכוננות, שמתי יגיע יום פקודה שלו הוא יצטרך לתת דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. נכון, בדור הזה זה לא קל, הסיטרא אחרא גברה מאוד, הסיטרא אחרא גברה מאוד, קשה מאוד לאנשים, יש ניסיונות קשים, אבל צריך לדעת שכל עסק בתורה ובמצוות בדורות האלה הוא שווה הרבה מאוד. אין קץ ואין ערוך לכל מעשה פעוט שיהודי עושה, כמו שכותב המכתב מאליהו בשם אחד הצדיקים: ותאמינו לי אחי ורעי בני אהוביי, כותב הרב, שמה שהיו צריכים בדורות הקודמים להשיג בחודש ושנה של עבודה אפשר להשיג בשעה מועטת. אבל האדם צריך לזכור, כל מעשה טוב שאתה עושה, כל מצווה שאתה עושה צריכה להיות חביבה עליך, לייקר כל מצווה שעושים. שום דבר לא קל. הסבא מכלם כותב, ככה מביא הרב לופיאן בשם הסבא מכלם, שהיה שווה לברום אדם בעולם כדי שפעם אחת בחיים שלו יגיד ברוך הוא ברוך שמו, פעם אחת היה שווה כבר שהוא נברא בעולם. ואלף ברוך הוא ברוך שמו לא שווה אפילו אמן אחד. אינם שמע ברכה שהכל נהיה בדברו, ענה אמן, זה שווה אלף ברוך הוא ברוך שמו. והסבא מכלם אומר שהיה שווה לברוא בן אדם כדי שפעם אחת יגיד ברוך הוא ברוך שמו. ואלף אמן, אומר הסבא מכלם, לא שווה אפילו פעם אחת אמן יש מרבה. אפילו פעם אחת, אחרי השיעור נגיד קדיש בעזרת השם, גם בתפילה, נגיד אמן יש מרבה, זה שווה, אחד כזה, שווה אלף אמנים. שאחד מהאמנים שווה אלף ברוך הוא ברוך שמו. ואלף אמן יש מרבה, לא שווה לאות אחת שבתורה. אות. אין למה אות. אמרת ויומר, זה ארבע אותיות שתבח שמו. אמרת תל אדי ואליהו, 11 אותיות. וכל עוד שקולה כנגד 613 מצוות. לכן כל העסק שעושים, כל מצווה שעושים, כל התחזקות שזוכים בדור הזה, זה רווח עצום מאוד. זה רווח עצום מאוד. אבל הסיטרה גוברת בהתאם. יש ניסיונות, יש קשיים. בפרט יש חשכות גדולה באמונה. בפרט בנושא הזה יש חושך גדול מאוד. אנחנו נמצאים בהסתרה שבתוך ההסתרה. אנשים כבר לא יודעים לאן לפלוט, לאן להסתכל. אנשים עבודים. אנשים צריכים רחמי שמיים גדולים. שבתי עם מישהו היום בצהריים והוא משיח לפי תומו בפשיטות ובתמימות שאנשים עושים ישיבות. פעם מי שהיה מעשן איזה עלה, זה היה סיפור, הוא אומר לי על ימין ועל שמאל קריסטלים 100 גרם 400 שקל, הוא אומר לי בכיף, כאילו מסכנים, אנשים אין להם לאן לברוח, אנשים מסכנים, מתחילים לשתות, כל זה כדי לברוח מהמציאות, כי יש להם ניסיונות מסכנים, הם לא אשמים. אבל צריך לדעת שאת החיים האלה אפשר לעבור בכלילות על ידי שמתחזקים באמונה, מתחזקים בהמון שמחה, מבינים שהשם שמח בכל תנועה שיהודי עושה. ככה כותב רבי נתן מברסלב, שכל צעד בעולם הזה פה התחתון זה פרסאות בעולמות העליונים. כמה צריך לשמוח מכל השתדלות קטנה, מכל מעשה קטן שעושים, סוף השכר לבוא בעזרת השם. אבל אנחנו נמצאים כמו עכשיו איזה בוחן מסלול ארוך שהוא לא נגמר. אתה קום צרה פעמיים באותו מקום, אתה עושה בוחן מסלול. זכור יום לפני זה היה יום אבל כבד מאוד, זה היה עיר אותך בבוקר, כמה תרה, אתה עובר את החומה של השתי מטר, עד עכשיו לא עברתי אותה, תבח שמו, חומה, ואתה אחרי שעברת אותה אתה צריך לזחול ולטפס. ככה זה החיים, החיים זה בוחן מסלול, מתי שהוא נגמר. גם האלה הכבדים הכבדים בסוף הם מגיעים לקו של הסיום. ככה זה העולם הזה, זה בוחן מסלול אחד ארוך שצריך לעבור אותו, ואין מה לעשות, כולם יעברו אותו. כדי לעבור אותו תעשה הכנות טובות, תחזק את עצמך, תחזק את בני משפחתך, תבין שהעולם הזה הוא חולף. הבל הבלים אמר קהלת הכל הבל אורות רוח. סתם אנחנו רצים ורודפים ואין לנו מושג אחרי מה אנחנו רצים, סתם כולם רצים, לאן? לאף אחד אין תשובה. מתרגשים מכל דבר, מתלהבים מכל איזה אופנה חדשה, זה שטויות. אנחנו עושים סיפור מכל דבר, אנחנו מתלהבים מכל דבר, אנחנו סתם נותנים חשיבות לכל דבר. להפך, תיתן חשיבות לתורה ולמצוות, תיתן חשיבות לכל דבר קטן שאתה עושה לכבוד השם יתברך, לזה תיתן חשיבות, לא לדברים פעוטים. ממש תהביל את העולם על עצמך, תרגש עם איזה חולצאים תנין, בלי תנין, מה? זה מצא הכל בד, מה יש לך? אבל אנשים נותנים לזה חשיבות.
נותן לזה חשיבות. מה זה אוטו? אוטו זה פח שעיקמו אותו, שמו לו 4 גלגלים, חיברו לו מזגן, מנוע, והוא נוסע. אבל לא, נותנים לזה חשיבות, זה באמת. זה 2 כוח סוס, זה 2,000 כוח סוס, לא יודע, כל אחד בדמיונות שלו. זה כלום. אתה נותן לזה חשיבות. או, הייתי במסעדה, אכלתי עסקית, מה העוף של אשתך שונה? אתה לא אומר בדיוק. אבל אתה נותן חשיבות. למה לא תיתן חשיבות לתורה, מצוות ומעשים טובים? למה לא נתלהב מכל פעם שאנחנו מניחים תפילין? למה לא נתלהב מכל פעם שאמרנו ברוך וברוך שמו? למה לא נתלהב מכל פעם שהיינו בשיעור תורה? אתה לא נותן חשיבות לדבר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הנה, כבר הישבי שנברינו בעולם. גם אתה ברוך וברוך שמו, גם אני תאמין, שתבח שמו. אתה נותן חשיבות לדברים. יש פרשה בתורה נקראת פרשת משפטים. אדם שגנב שור, טבח אותו ומחר אותו, כמה משלם? פי 5. אדם לקח שור לשכן שלו, לא עלינו, שחט אותו, מחר אותו, משלם פי 5. ואם אדם גנב כבש, כמה משלם? פי 4. למה הוא משלם פי 4 ולא פי 5? התורה חסה על כבודו של האדם, ובגלל הבושה שאת השה הוא היה צריך לסחוב על הכתפיים, הורידו לו 1. שואל הרב שח, זכר צדיק לברכה, אז למה לא הוריד לו 1? למה לא תוריד לו 2? למה לא תוריד לו 3? למה לא הוריד לו 1? למה אתה קובע שבשביל הבושה של אותו אדם שירים את הכבש, צריך להוריד לו רק 1? למה לא תוריד לו 2? אומר הרב שח, מסיבה פשוטה. בגלל שהוא קבע שהביזיון שלו שווה כבש 1. הוא שם כבש על הכתפיים, הוא מוכן להתבזות בשביל מה? בשביל כבש. אז במקום לשלם 5, כמה הוא ישלם? 4, כמה נוריד לו? כבש 1. תבין שאתה קובע מה השכר של המצוות שלך. לפי החשיבות שאתה נותן להם, לפי איך שאתה מתייחס אליהם. אבל אם אדם ישמח מכל מצווה, איזה שעשוע הגדול של הקדוש ברוך הוא מכל תנועה, בפרט מה שקראנו בשער הגלגולים, שכל עסק קטן בתורה ובמצוות שווה בעולם הזה, בפרט בדור הזה, שווה הרבה מאוד. אבל לא נותנים חשיבות, אנחנו נותנים חשיבות לדברים תפלים. הילד מסתכל, רואה אותך, יפיל את הסידור הילד, אתה אומר לו, נו נו נו, אל תעשה ככה עוד פעם. הילד יפיל לך את האייפון, שמע ישראל מה קורה בבית. אין נו נו נו, יש ממד. אז מה הילד מבין עכשיו? שסידור זה לא כל כך חשוב. כי אבא אמר, תרים, תנשק וזהו, אבל שיפיל לו את הקריסטל או את האייפון, את הכלי מקריסטל. לכן אדם צריך להבין, לתת חשיבות למצוות, למעשים טובים, על כל צעד ועל כל שעל הקדוש ברוך הוא משלם. היה פעם אחת איזה מישהו בארצות הברית, היה רעב מת, ילד עני מסכן, הגיע לבית הספר בלי אוכל. אמר, מה אני אעשה? באותו יום הוא היה רעב מאוד, החליט לדפוק בבית של איזה עשיר אחד. אמר, מה אני אעשה? אני אבקש אוכל, הוא רעב. הבן אדם דפק בדלת, פתחה לו איזו ילדה קטנה, הוא נבהל, בת גילו בערך, הוא היה בן 10 לערך, קראו לו ארתור. שאלה אותו הילדה, מה כבודו רוצה? אמר לה, אני רוצה כוס מים. הילדה הסתכלה עליו, אמרה לו, אצלנו בבית לא שותים בבוקר כוס מים, אצלנו בבוקר שותים חלב, אז אני ארוץ להביא לך חלב. היא רצה להביא חלב, חזרה עם 4 עוגיות. היא אומרת לו, אצלנו לא רגילים לשתות את החלב בלי לאכול 4 עוגיות. האדם הזה לקח את העוגיות, שתה את החלב, שאל אותה לשמה, היא אמרה לו שקוראים לה משפחת ג'קסון. מה השם של אבא שלך? מוריס. ומה השם שלך? אמרה לו, לא יודע, איזה שם באנגלית, אנג'לה, אני יודע מה אמרה לו. הוא זכר את השם, נעלם. אותו אדם הלך ללמוד באוניברסיטה בארצות הברית, וזכה להיות אחד הדוקטורים הבכירים בארצות הברית, והוא פתח קליניקה. לעצמו יש לו בית חולים משלו. יום אחד הוא מגיע למרפאה ומשמים לו על השולחן תיק של אחת המטופלות. הוא אף פעם לא מטפל במטופלות, הוא רק עובר על התיקים, והנה הוא רואה בשם
אנג'לה ג'קסון. הוא מסתכל על השם, מי הפועי, מכיר את האזור, הוא היה גר שם. שם אבא, מוריס. הוא אמר, אני חייב ללכת לדבר איתה. הגיע לחולה, איך קוראים לך, מאיפה את? אימא את הפרטים, השתבח שמו, אמר לרופאים, אני היחיד שמטפל בה. בדרך כלל הוא לא עושה את זה, אבל הפעם אמר, אני מטפל בה. אני מפקח על הניתוח, אני רוצה להיות כל שנייה ליד הילדה הזאת, ליד הבחורה הזאת. ברוך השם, סיימת הניתוחים, מגיעה לקבלה לקבל דף, חשבון, $52,000. עולה לה כל הטיפול, כל מה שעברה בבית חולים. שורה אחת למטה, כתוב לה, מתחת ל-$52,000, התשלום שולם לפני 30 שנה בכוס חלב וארבע עוגיות. שתבח שמומה מסתבר, הדוקטור שטיפל בה, זה אותו אחד שהיא נתנה לו כוס חלב וארבע עוגיות. תראה איזה מעשה פעוט, איזה מעשה קטן היא עשתה, נתנו לבן אדם כוס חלב וארבע עוגיות, היא הרוויחה. זה פה בעולם הזה. תחשוב מה יהיה בעולמות העליונים. תחשוב איזה זכות גדולה תהיה לך שהקדוש ברוך הוא ישלם לך בעולמות העליונים. תורה מספרת, פרשת השבוע, בלק רוצה לקלל את עם ישראל, הולך, קורא לאדם אחד, סתום עין, קראו לו בלעם הרשע. הוא בא לקלל את עם ישראל, מנסה לקלל, יוצא לו רק ברכות. עד שבסוף הוא אמר לו, בני לי בזה 7 מזבחות. הוא רצה לבנות 7 מזבחות ולהקריב עליהם כבשים. כביכול הוא רצה לחכות את האבות הקדושים, את האדם הראשון. הוא הקריב על כל אחד מהם 6 עולות. כנגד זה, הקדוש ברוך הוא שילם לו. הוא הקריב 42 קורבנות. מה שילם לו השם יתברך? מובא בספר מלאכים. על נביא אחד, תלמידו של אליהו הנביא, קראו לו אלישע. יום אחד אלישע הגיע לאיזה מקום, ואנשים התחילו להתלונן, כבוד הרב, העיר טובה, זה היה יריחו, העיר טובה, אבל המים מרים מאוד, קשה, אין לנו מים לשתות, והנערים מנצלים את זה, מוכרים לנו מעדן יקר. אמר אלישע הנביא, מה הבעיה? לקח מלח, זרק לתוך המים, המים נהיו מתוקים. השתבח שמו, כל העיר שמחים, רק מעצובים, הבחורים הצעירים, התחילו לקלל אותו. עלי קרח, עלי קרח. למה הם קראו לו קרח? כי אליהו הנביא היה עם שיער ארוך, הוא היה עם שיער קצר, אז הם קוראים לו קרח. ואיפן חו וחו, הסתכל ימינה, הסתכל שמאלה, ראה אלישע הנביא שהילדים האלה צמאים, לא עלינו, לא עליכם, האמהות שלהם התעברו ביום כיפור, בזמן שכולם נמצאים בבית כנסת, צמים, האמהות שלהם התעברו ביום כיפור, היו שם 42 נערים. הוא הביא להם איזה מי שבירך את אבותינו הקדושים והתיאורים, ותצאנה מן היער 2 דובים, אכלו 42 ילדים. שואלת הגמרא, מאיפה הגיעו דובים? אומרת הגמרא, לא היה שם לא דובים ולא יער, רק בגלל שאלישע בירך שיגיעו דובים, אז הקדוש ברוך הוא עשה גם יער, כי אם הדוב לא נמצא ביער הוא לא טורף. כמה ילדים הם אכלו שם? 42. כתוב ברמה מפנו בספר הגלגולים, 2 הדובים האלה היו בלק ובלעם. כנגד 42 קורבנות שהם הקריבו לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נתן להם לאכול 42 ילדים. אתה רואה שגם להם הקדוש ברוך הוא משלם, כי על כל תנועה קטנה הקדוש ברוך הוא משלם. היה מלך אחד רשע, קראו לו עגלון מלך מואב. עגלון מלך מואב, הוא היה מצר את עם ישראל, מציק להם, אדם רשע מאוד. יום אחד הקדוש ברוך הוא החליט שזהו, עם ישראל סובלים, הוא החליט להביא להם שופט יקר מאוד, קראו לו אהוד בן גירה. אהוד בן גירה היה איתר יד ימינו, איתר יד ימין הכוונה שמאלי, והוא החליט שהוא רוצה להושיע את עם ישראל בהוראה של השם יתברך. לכן הוא החליט, הוא הכין חרב עם 2 פיות, חרב פיפיות זה נקרא, חרב שחותכת משני הצדדים, שם אותה על ירך ימין שלו, ביקש להיכנס לעגלון, השומרים עשו לו בדיקה בצד שמאל, כי אדם ימני, אם הוא רוצה לשלוף חרב, הוא שולף אותה מצד שמאל, ואדם שמאלי שולף מצד ימין. אז הם בדקו אותו בצד שמאל, נתנו לו להיכנס. ויאמר אהוד אל עגלון, אומר לעגל הזה,
דבר אלוקים לי אליך, יש לי משהו מהקדוש ברוך הוא להגיד לך. באותו רגע עגלו נעמד, עמד לכבוד השם יתברך. אהוד בן גירה שלף את החרב, הכניס לו אותה לתוך הבטן והרג אותו במקום. אומרים חז"ל, בזכות שעגלון עמד לכבוד הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הוציא ממנו את רות המואביה. אמר השם יתברך, אתה קמת לכבודי, חייך שאני אתן לך בת שתשב על הכיסא. ברוך השם זכתה רות המואביה, והיא נקראת אם המלכות, חיה קרוב ל-200 שנה, ישבה ליד שלמה המלך, ראתה את דוד המלך, ראתה את שלמה המלך. כל זה על מה הוא זכה עגלון? על זה שהוא קם לכבוד הקדוש ברוך הוא. תראה שהשם יתברך משלם על כל תנועה, על כל צעד, על כל שעד, על כל מעשה קטן שיהודי עושה, השם יתברך ישלם. נכון, זה לא קל, הימים קשים מאוד, הזמן לא קל בכלל, אנשים מרגישים שאין להם טעם לחיות, אנשים אומרים את זה בפה מלא, אין להם למה לקום בבוקר. כל זה נובע מסיבה, חברים יקרים, שהחיים ריקים. כשאדם החיים שלו ריקים ואין לו תוכן, אין לו למה לקום, אז הוא בורח לסמים. ואני פעם חשבתי שזה גוזמה סמים, אבל אתמול, היום ישבתי בצהריים עם מישהו, סיפר לי שקריסטל כבר רץ חופשי, כל חתונה הבנתי יש את זה, נשים, ככה מישהו סיפר לי, חוזרים לחופה עם פה עם פס לבן. אתה אומר לו, נזלת אדוני, איזה נזלת? למה אנשים עושים ככה? למה אנשים נמכרים לשתייה? כי אין לה, החיים ריקים. כשאין לאדם תוכן בחיים, אין לו למה לחיות. אבל אם אדם החיים שלו יהיו מלאים תוכן, הוא לעולם לא יוותר עליהם. ולמה זה קורה לאנשים, חברים יקרים? כי הם לא רוצים להבין מה התכלית שלהם. צריך לדעת, כותב המכתב מאליהו, הנשמה היא רוחנית, אי אפשר להסביע אותה בשום דבר. סטייקים מסביע את הגוף, אלכוהול מסביע את הגוף, לא עלינו התאווה הידועה של אנשים מסביעה את הגוף. הנשמה לא יכולה, הנשמה לא יכולה לסבוע מדברים גשמיים. כמה אדם יכול לאכול סטייקים? נגיד אחד נכנס למסעדת, אכול כפי יכולתך, קם בנץ, אבל במקווה הלך, אמר היום בעל הבית יפסיד עליי, שם אין זמן, לא מוצאים אותך מהחנות, שילם, אתה יכול כפי יכולתך. שמעתי על שתיים, לא יודע אם זה גוזמה או לא, אבל שמעתי על שתיים שבעל הבית בא, החזיר להם את הכסף, ביקש שהם יצאו. אמר, מה שאכלתם עד עכשיו חינם, הפסידו אותו. אלה כנראה היו בלק ובלעם משהו. אדם צריך להבין, הגוף, התאוות הגשמיות, אתה לא יכול יותר מדי. כמה אדם יאכל? שש סטייק עין. כמה אדם ישתה ואן גוך? כמה אדם ירדוף אחרי אנשים? כמה אפשר בתאווה הזאת? לא הרבה. אבל לעומת זאת, הנשמה היא רוחנית, היא רוצה רק דברים רוחניים, אי אפשר להסביע אותה. אומרים חז"ל, משל למה הדבר דומה? לאדם שנשא בת מלך, היא רגילה כל יום שתבח שמות, טיולים, ג'יפים, רגילה לאכול סעודות כמו שצריך. מה אתה מציע לה? בוא אני אקח אותך לדלת, מה תיתן לה? היא רגילה כל יום עסקיות, כל יום סטייקים, ההוא מציע לה פלאפל, איך תספק לה את הצרכים שלה? איפה תקנה לה את הבגדים שלה? ככה אומרים חז"ל, הנשמה היא בת של מלך, הדברים האלה לא מספקים אותה, הדברים הגשמיים לא מספקים אותה. זה הסיבות שאנשים גדלים קוקו ועושים עגילים כל יומיים, פעם פה, פעם פה, פעם בנחירה, פעם בפה, כבר לא יודע איפה לעשות. אחד עושה לך בפטמה, אחד בכף רגל, לאן הגעת? לאן? כי כשהחיים ריקים אתה מנסה להשלים אותם, אז אין שמחה אלא בדבר חדש. אתה רואה את כולם כל יום בבית מקדש, שם ביציאה, מגרן, כל הזמן קניות, עוד בגדים, עוד בגדים. למה? כי אנשים רוצים לשמח את עצמם, החיים שלהם ריקים, אז הוא חייב לשמח אותו. חז"ל לימדו אותנו, אין שמחה אלא בדבר חדש, אז הוא חייב כל פעם לקנות. אבל כשאדם ממלא את החיים שלו בתורה, מצוות ומעשים טובים, הוא בז לדברים האלה, זה לא מעניין אותו, כי הנשמה שלו רגועה, הנשמה קיבלה את מה שהיא צריכה. כי הגמרא אומרת, לפני שהנשמה יורדת לעולם, הקדוש ברוך הוא משביע את הנשמה, מבטיח להיות צדיק, מבטיח. אתה תשמור עיניים, אני אשמור, תשמור ברית, אני אשמור, אתה תלמד, תתפלל, נשבעים על הכל, משביע אותנו, הקדוש ברוך הוא, תהיה צדיק ואל תהיה רשע. אבל כשהנשמה באה למטה, שוכחת את המשימה בגלל היצר הרע שבלבל אותנו. על זה נאמר, וילכו אחרי האבל, ויבלו אנשים רצים אחרי שטויות, ואין לזה תועלת, אין לזה תוכן, אנשים מרגישים ריקים, אין משמעות לחיים שלהם, אז הם כל פעם חייבים להתחדש, לעשות מסיבות,
ולרדוף אחרי סמים ולרדוף אחרי אלכוהול ולהשלים את התאוות שלהם, וכל פעם קניות, וכל פעם לקנות בית חדש, וכל פעם... למה? כי הבן אדם ריק. אז הוא חייב לרדוף אחרי משהו כדי שיהיה לו למה לחיות. אבל אדם שחי עם תורה, מצוות ומעשים טובים, הנשמה שבעה. כשהנשמה מקבלת את האוכל הרוחני שלה, היא יכולה לתפקד. אז האדם מבין שהחיים שלו שווים משהו. אנשים לא יזלזלו אפילו בשנייה של חיים. אנשים לא ישימו לב לזה. איך כתב אחד העשירים הגדולים שהיו בעולם לפני שהוא נפטר? הפסדתי את החיים שלי תמורת כסף. כל חייו רדף אחרי כסף. הוא נפטר מולטי מיליונר. אבל מה זה נתן לו? זה לא נתן לו כלום. את החיים שלו הפסיד. לא חי לא עם הילדים שלו, ולא עם אשתו, ולא כלום. לכן כשאדם חי חיים רוחניים, אדם חי עם תורה מצוות ומעשים טובים, כשאדם שואף לעשות רק טוב, כי זה שורש נשמתו של כל יהודי ויהודי, אז שווה לו לחיות. אבל כשאין לו את זה, אז קל לאנשים חס ושלום, לא עלינו, לא עליכם, לעשות את הדברים הידועים שעושים. למה? כי אין ערך לחיים. אין לו ערך לחיים. כי החיים שלו ריקים, אז אין לו טעם לחיות. כי הוא לא מסביע את הנשמה, הוא מסביע רק את הגוף. אדם מרגיש ריק. הרגשה, כולם יודעים מה זה הרגשה אחרי מסיבה, תדלקת עד הבוקר, יום למחרת, שאחד יגיד לי שהוא לא מרגיש ריק. כלום. אתה מרגיש אומלל ומסכן, עם כאבי ראש, מחפש בקבוק מים קרים. כולם מכירים את זה. אתה מרגיש ריק, אתה יודע שאתה בן אדם מסכן, שכדי לשמוח אתה צריך לשתות. מסכן. אנשים שהגיעו לרמה שכדי לשמוח, הם צריכים לשתות, ואם לא, הוא לא יכול להיות שמח. זה אנשים מסכנים. זה אנשים מסכנים. אנשים שצריכים לעשן משהו כדי שיעלה להם חיוך על הפנים, זה אנשים מסכנים. כמה מסיבות ברוך השם זכינו לעשות פה שמחת תורה, פורים, בלי שתייה. אנשים לא ימינו. אפשר לרקוד ולשמוח בלי שתייה? אפשר? כן. זה כשאנשים חיים של תורה ומצוות. לכן כל אחד חייב לאמץ לעצמו תוכן בחיים. כל אחד צריך להבין לאן הנשמה שלו נשלחה. הנשמה נשלחה למשימה של לאסוף תורה מצוות ומעשים טובים. שלא יהיה לנו כמו אותו אחד בתקופתו של החפץ חיים. היה איזה אדם אחד, קראו לו אברום, והוא היה מעשן טבק. רק הייתה איתו איזה בעיה אחת, הוא מעולם לא קנה טבק. אתם מכירים על מה אני מדבר, נכון? שאלתי פעם איזה מישהו, איזה סיגריות אתה מעשן? הוא אמר לי, סיגריות אין לי. אמרתי לו, אני קצת מבין שמות של סיגריו, מלבורו, קאמל. בחיים לא שמעתי על סיגריה שנקרא תן לי. הוא אמר לי, לא, זה סיגריה מיוחדת. אמרתי לו, איפה קונים בזה? הוא אמר לי, לא, זה מבקשים. תן לי, תן לי, תן לי. יש אנשים לא קונים. הוא היה אחד כזה, אף פעם לא קנה טבק. רק מבקש מאנשים, תן לי טבק, תן לי טבק. יום אחד הוא ביקש מאיזה אדם אחד טבק, באמצע התפילה בן אדם יצא עליו. אמר לו, די כבר, לך תקנה, קמצן. הוא נפגע בבית כנסת. אמר, ככה אתה אומר לאברום? מה לא כן? הוא התעצבן? אמר, זהו, נגמר. מה נגמר? חכו, תראו. אני נוסע ליריד. בדרך כלל מי שנוסע ליריד, הוא עובד כמה חודשים, חוזר עשיר. אמר, אני אסע ליריד, אני כבר לא צריך אתכם. פרסם לכולם, אברום נוסע ליריד. חזר אחרי שלושה חודשים, כל העיר מחכים לו. בטח אברום יגיע עם כרכרות. יגיע עם כסף וזהב. מגיעים את אברום, רואים את אברום מגיע, רוכב על גבי סוס, והידיים שלו קמוצות. ברוך הבא, אבא. והידיים שלו קמוצות. הוא נכנס לבית מדרש, ואנשים שואלים אותו, אברום, מה הבאת? ואברום נותן חיוך, אומר, אתם לא תאמינו מה הבאתי, אני כבר לא צריך אתכם. אברום, מה הבאת? הבאתי קמצוץ של טבק. הבן אדם הלך, עבד אצל איזה בן אדם 3 חודשים, בסוף שאל אותו הבן אדם, מה אתה רוצה, משכורת, כסף? אמר לו, תן לי לקחת מהטבק שלך. זהו. 3 חודשים עבד בשביל קמצות של טבק. הלכו לחפץ חיים וסיפרו לו את הדבר הזה. אמרו לו החפץ חיים, שמעת מה היה עם אברום? הוא נסע ל3 חודשים ביריד וחזר עם קמצות של טבק. התחיל לבכות החפץ חיים, אמרו לו, הרב, למה אתה בוכה? אל תבכה, נקרא לו טבק.
אמר אני לא בוכה על זה. אמר הוא הלך לשלושה חודשים וחזר עם קמצות של טבק. אנחנו יצאנו למשימה של 70 שנה, 80 שנה, יש כאלה חיים 100 שנה, שלא יהיה לנו בושות שנחזור עם קמצות של טבק, שלא יהיה בושות שתעלה לשמיים בלי תורה מצוות ומעשים טובים, כי אתה תהיה יותר גרוע מאברום. לכן כל אדם יעיר את עצמו, יכניס תוכן לחיים שלו, יבין שהחיים שלנו זה תורה מצוות ומעשים טובים, כמו שאמר רבי יוסי בן קיסמא, אין מלווים לו לאדם בשעת פטירתו אלא תורה מצוות ומעשים טובים. הכל אנחנו נשאיר פה, כל זה שטויות, אנחנו רודפים אחרי אבנים, רודפים אחרי עצים, יש לנו בעיה חברים יקרים, אנחנו ממציאים דמיונות, אנחנו ממציאים כל מיני מטרות שאתה מציב לעצמך, אתה לא משיג אותם, אתה מתאכזב, הולך, עושה משהו לעצמך. על מה? על מה ולמה? יש משפט עממי שאומר כגודל הציפייה כך גודל האכזבה. צריך לבן אדם שיהיה לו שאיפות, בן אדם שאין לו שאיפות אין לו חיים, אבל לא להתבלבל. שאיפה, אתה מציב מטרה, אבל איזה הוא חכם, יודע את מקומו, הצלחת, הצלחת, לא הצלחת, לא קרה כלום. אבל אנשים אין להם, מוציא דמיונות. אחד החליט שהוא רוצה להיות עשיר, נסה לקחת מפה הלוואות, מפה לפתוח עסק, לא הולך לו. הולך לשבועיים שומע קרה לו משהו. על מה? למה לא הגשמתי את החלום? מה אתה רציני? מה אתה אמיתי כאילו? מה והחיים שלך לא שווים יותר מקצת כמה שטרות? מה זה כסף? לא להתבלבל. כסף זה דפים שכתבו עליהם מספרים. אנחנו מתרגשים מהם, מתלהבים מהם, יש אדום, יש סגול, חציל, זה. כל אחד, לפי כבודו ומעלתו. אבל זה כלום. אנחנו נותנים לדברים האלה חשיבות. למה? תיתן חשיבות לתורה, למצוות, למעשים טובים. תכבד את ההורים שלך, להניח תפילים, שמור שבת. איזה תועלת יהיה לחיים שלך. כותב הרמב״ם להלכה. אדם המאמץ את עיני המת. אדם לא עלינו, לא עליכם, עומד להיפטר מעולם, כבר גמור. בא חבר שלו, כמו אלה מהטלוויזיה, מהסרטים, עצם לו את העיניים. זה נקרא מעצם עיניו של מת. בן אדם כמעט עומד למות, בא בן אדם חבר שלו, כאילו אתה רוצה להיפרד ממנו, עצם לו את העיניים. כותב הרמב״ם, רוצח. הוא רוצח הבן אדם הזה. למה? כי בשנייה הזאת רצחת אותו. הוא יכל לעשות תשובה. הוא יכל להרוויח עוד מצווה. זה כשיש לאנשים ערך לחיים. זה כשאנשים מבינים מה זה חיים. פעם אחד מהצדיקים בתקופת החפץ חיים, לא עלינו, לא עליכם, קיבל מחלה. אז התכנסו כולם בבית הכנסת והתחילו להגיד, מי תורם לו חיים? לא כסף. בוא נתרום לו חיים. אדם אחד אמר, אני תורם לו חצי שנה. אחד אמר, אני תורם לו שנה. אחד אמר, אני תורם לו שנתיים. ככה עשו רשימה כמה תרמו לו. אמרו, בסוף נלך לחפץ חיים, נראה כמה החפץ חיים תורם לו. הגיעו לחפץ חיים, שאלו אותו רבי ישראל הכהן מרדין, הרב פלוני חולה, כמה אתה מוכן לתרום לו מהחיים שלך? החפץ חיים חשב, חשב עוד טיפה ועוד טיפה, בסוף הוא אמר, אני מוכן לתרום לו דקה. הם הרימו את הגבה הגבאים, מה כבוד הרב, אנשים פשוטים, תרמו לו חצי שנה, שנתיים, הרב תורם דקה. אמר להם החפץ חיים, אם הייתם יודעים מה זה ערך של חיים, אני לא יודע אם הייתם תורמים לו בכלל. אנשים לא מבינים מה זה חיים, קח שנה, תיקח שנתיים. לא, לא, יש ערך לחיים. חפץ חיים היה מוכן לתרום לו דקה. למה? כי יש ערך לחיים שלו. כמה צריך לשים לב חברים יקרים, זכינו ברוך השם, אנחנו עד בחיים, בעזרת השם נהיה בחיים עד 120 בריאים ושלמים, תוך בריאות איתנה בעזרת השם, אבל צריך לנצל את החיים, להכניס תוכן בחיים. אדם שאין לו תוכן בחיים, הוא מרגיש שהחיים שלו ריקים, אין לו למה לקום בבוקר, אין לו למה לחיות. כל הזמן אתה רואה פרצוף עצוב, כל הזמן מחפש איזה תאווה אחרת. אבל אדם שמכניס רוחניות לחיים שלו, מכניס את השבת, יודע כל יום, ברוך השם הוא מחכה להניח תפילין, כל יום הוא מחכה להיפגש עם המלך שלוש פעמים ביום, כל יום הוא רוצה לענות אמן יש מרבה, כל שבוע ברוך השם יש לו חג, שבת הקדושה, יושב עם המשפחה סביב השולחן, איזה תענוג. במקום שיהיה ילד אחד במועדון, הילד השני מחכה לה, הוא שיאסוף אותו עם האוטו של הבדואים, והוא מחכה שמה, הוא מחכה להתקנו שאול המלך, איזה חיים עצובים. אבל אם אדם זוכה לשמור שבת, אשתו איתו, הילדים שלו, איזה שמחה גדולה, עוברים על הדף קשר של הילדים, לומדים איתם פרשת שבוע. זה בן אדם שלא ירצה למות.
כי יש לו תוכן לחיים. אבל אדם שהוא ריק, שהחיים שלו מסתכמים בשתי בירות קלסברג בקיוסק, או מסתכמים בזה 50 גרם, מה יעשה? זה הבחירה של כל אחד, חברים יקרים. כל אחד יחליט מהי התוכן של החיים שלו. כל אחד יחליט אם הוא רוצה חיים יפים או לא רוצה חיים יפים. אתה תחליט, אף אחד לא יחליט בשבילך. אתה תשנה את המחשבות שלך. אתה תשנה את ההישגים ואת הרדיפות שאתה רוצה לרדוף בחיים שלך. אם אדם ידע מה זה מצוות כיבוד הורים וירצה לכבד את ההורים שלו, ויבין שזה תענוג לכבד את ההורים ולא איזה עונש לכבד את ההורים, אז הוא ישמח כל יום שהוא זוכר ללכת להורים שלו. ישתדל לא לצער אותם, ישתדל לשמח אותם כמה שרק אפשר. אם אדם היה מבין מה זה מצוות תפילים, הוא היה הולך עם תפילים כל היום. אבל אנחנו לא מבינים. אנחנו מבינים מה זה תעבוד, מה זה מסיבות, מה זה עישונים, ואנחנו סובלים. חבל. החיים צריכים להיות מנוצלים על הצד הטוב ביותר, כמו שכותב המכתב מאליהו. רק זה הדבר היחיד שייתן לאדם עושר בחיים. תורה, מצוות ומעשים טובים. כי אי אפשר לשמח את הנשמה בדברים אחרים. אי אפשר. את הנשמה אפשר לשמח רק בדברים רוחניים. דברים גשמיים אתה לא יכול. מכתב מאליהו אומר, דברים גשמיים יש להם סוף. כל תאווה גשמית שתיקחו, תבדקו, יש לה סוף מתישהו. יש לה סוף. אדם אוהב לשתות, כמה הוא יכול לשתות כבר? כמה? ישתה בקבוק? בן אדם יכול לשתות בקבוק, אני לא מאמין שיש דבר כזה. או שיש ואני לא יודע. ישתה בן אדם בקבוק של וויסקי, יישאר על הרגליים. זה מכונה, זה יש לו גרון מנרוסטה. כמה ישתה? שתיים, בוא נגזים. שפכתל ישר. מהרצפה. כל תאווה גשמית יש לה סוף. אבל תאוות רוחניות אין להם. אתה רואה צדיקים יכולים ללמוד 24 שעות רצוף. הרב הסטייפלר הקדוש זכר צדיק לברכה, היה לומד 36 שעות רצוף. לקראת זקנותו הוא נהיה חלש קצת, הוא היה לומד 24 שעות רצוף. זה כשהוא הזדקן. באמת, תפתקו בתורדות חייו של הסטייפלר, הוא היה לומד 36 שעות רצוף. כשהוא הזדקן, הוא למד 24 שעות רצוף. כי הוא הבין מה זה. איזה בן אדם יכול לתפוס את האהבה 24 שעות? כלום. כלום. לכן האדם יכניס תוכן לחיים. האדם יבין שיש להם מה לחיות. החיים יפים ברוך השם. חיים מצוינים ברוך השם. אתה רק צריך להכניס להם תוכן. האדם בנוי בצורה כזאת שהוא כמו מחסן ברגע הזה שהוא נולד. אתה תחליט מה יהיה במדפים שלך. אתה תחליט מה חשוב, מה לא חשוב. אף אחד לא יחליט בשבילך. יהיה איזה אדם אחד. חכם מאוד, פרופסור, שהוא היה צריך לתת הרצאה בארצות הברית לגבי איך לנצל את הזמן ואת היכולות של האנשים. הוא לקח קד זכוכית, שם אותו על השולחן, מיד לאחר מכן לקח אבנים גדולות והתחיל להכניס אותם בעדינות לתוך הדלי. זכוכית. שאל את התלמידים, הקד מלא? אמרו לו, כן. אמר, אתם בטוחים? אמרו לו, כן. בן אדם התכופף, הביא חצץ, קטנים קטנים קטנים, ומזג לתוך הקד. מה קרה לחצץ? נכנס, חלחל בסדקים ובחורים. שאל אותם, הקד מלא? הפעם אמרו לא. בטוח. בן אדם הוציא ארגז של חול, ופשוט דחף לתוך הזה. מה קרה ברוך השם? גם החול נכנס. שאל אותם עכשיו עוד פעם, הקד מלא או לא מלא? החלק לא רצו לענות. אחד צעק לו, אולי ידע למה, הוא צעק לו. מה לו, אתה צודק? לקח מים, מזג בתוך הקד. אמר להם הפרופסור, מה רציתי ללמד אתכם? אמרו לו התלמידים, רצית ללמד אותנו, שאפילו שאנחנו חושבים שאין לנו זמן ביומן, ואין לנו מקום, אם נתאמץ עוד יותר נגלה שמה? יש זמן. אמר הפרופסור, לא זה מה שרציתי ללמד אתכם. רציתי ללמד אתכם, שקודם כל צריך להכניס את הדברים הגדולים ואחר כך מסביב להתאים את הדברים הקטנים. הדברים הגדולים זה משפחה, זה תורה ומצוות, זה הילדים שלנו היקרים. רק אחר כך תכניס את השאר הדברים. לקנות פה בית, לקנות פה איזה חולצה, לקנות פה, זה דברים קטנים. אם תעשה ככה יהיה תוכן לחיים שלך. אבל אנחנו עובדים הפוך. מעניין אותנו רק דברים גשמיים. צדיק, מתי תקים בית? אתה בן 40. לא, יש זמן. יש זמן. מה אתה אומר? מי הבטיח לך צדיק?
מי הבטיח לך? תקים בית, תביא ילדים. לא, אני עוד צעיר. מה אתה אומר? אלא אתה עד לפה, אתה צעיר. אתה צעיר. תקים בית, למי אתה מחכה? זה הדברים החשובים. באת לעולם. הרב הוא אומר לו, תו ברע לשבת, יצר האדם מחויב לעשות, להביא תולדות לעולם. תתחתן, למי אתה מחכה? מה, בן אדם לא נמאס לו? בן 50 עדיין אתה אותו בכיס כמו ילד קטן עם ילדים בני 14? רוב איתם, תוביל את הכל הסביר, תוביל את הכל הסביר. מה, בן 50? רב איתם. תן לי, בודדת, בודדת. מה, אתה לא מבין, אין לך תוכן לחיים, נשמה טובה, אתה ריק. אין לך, סתם אתה הולך, סתם אתה רץ, אתה לא יודע לאן. לא חבל, בן אדם יכניס תוכן לחיים. יבדוק מה זה תורה, מצוות ומעשים טובים. ישתדל להקים בית נאמן בישראל, ברמת ההשתדלות. לא עכשיו כל אחד יפרסם את התמונה שלו בידיעות אחרונות. מבוקש. לא, ברמת ההשתדלות. ינסה להביא ילדים ברמת ההשתדלות. זה התכלית. יקיים תורה, מצוות ומעשים טובים כמה שאתה יכול. כמה שאתה יכול. בדור הזה, כמה שאתה עושה זה טוב, ברוך השם. כמה שרק אפשר לחטוף, זה מצווה גדולה. מצווה גדולה, ברוך השם, בן אדם שלכם עם כיפה על הראש, בן אדם שברוך השם עושה מעשים טובים, זה זכות גדולה מאוד. בן אדם שיש לו גמילות חסדים, בן אדם שבאמת משתדל לעזור להורים שלו, מצווה גדולה. כל תנועה קטנה נחשבת הרבה מאוד במיוחד בדור הזה. אבל חברים יקרים, צריך להבין, החיים טובים, החיים יפים, ברוך השם. מה רע לך? יש לך הורים, יש לך קורת גג, יש לך משפחה, ברוך השם. מה רע לך בחיים? אבל לצערנו, אנשים שאין להם תוכן, הם ריקים, הם מרגישים כל הזמן פספוס. הוא רצה להתקבל איזה עבודה, לא קיבלו אותו, פספוס. למה? אל תנפח לעצמך ציפיות, ככה לא יהיו לך אכזבות. עוד פעם, אדם צריך שאיפות, לא להתבלבל. לא להתבלבל. אדם כן צריך שיהיו לו שאיפות בחיים, אבל בלי להתבלבל. הצלחת, הצלחת, לא, הצלחת, לא קרה כלום. ממשיכים לחיות, העיקר אתה חי. ברכה, תודה רבה להשם יתברך. זה מה שצריך לעניין אותך. כל השאר זה הבל הבלים. שלמה המלך עליו השלום. לא היה אדם בעולם יותר חכם ממנו. לא היה אדם בעולם יותר עשיר משלמה המלך. והכסף, ככה כתוב בפסוק, והכסף והזהב בימי שלמה לא נחשב למאומה. כאילו כמו שעכשיו אנחנו הולכים בחוץ, דורכים על חול, ביציאה של הבית מדרש, ככה בתקופה של שלמה המלך דרכו על זהב. היום בן אדם מוצא 200 שקל, עושה יום טוב. בתקופה של שלמה אתה מוצא זהב, לא מתייחס. לא היה בן אדם יותר עשיר ממנו, היה לו הכל. היה לו פרדסים, היה לו שרים, היה לו הכל. ומה אומר שלמה המלך? שזה כלום. אבל הבלים אמר קהלת, הכל הבל, ורעות רוח, זה כלום. שלמה המלך אומר, תראה מה זה הבל? מה שיוצא מהקומקום, שמרתיחים את הקומקום, העשן הזה שנעלם, זה נקרא הבל. שלמה המלך אומר, כל העולם הזה זה כלום. אין חדש תחת השמש, שום דבר. כלום. שלמה המלך אומר, כלום. התכלית שלך? סוף דבר, ככה כתוב בקהלת, סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור. כי זה כל האדם. כמה פסיכולוגים, כמה מרצים, באוניברסיטה בוושינגטון, במיסיסיפי, אני יודע שם, בכל מיני מקומות, מנסים לחקור מה המהות של האדם, מה זה האדם, למה עשו את האדם. בא שלום המלך ובפסוק אחד, מסכם הכל. סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור. כי זה כל האדם. זה כל האדם. זהו. לעשות טוב. לעשות מעשים טובים, לעשות מצוות, לעזור לאנשים, להניח תפילין, להתפלל, לשמור שבת. זה התכלית של האדם. אין לו שום דבר אחר בעולם. לא להתבלבל לרגע. תראה, הקדוש ברוך הוא לא מעניין אותו, לא תוארים, ולא מכוניות, ולא בתים. לא יעזור לך כלום. פעם הגיע איזה עשיר אחד, לבקר את החפץ חיים. הוא שמע שיש רב גדול, הוא רצה לראות מי זה. בן אדם הגיע מלונדון, בן אדם עשיר מאוד. הגיע לחפץ חיים לבית שלו והוא קיבל בהלה. הבית של החפץ חיים היה בית פשוט מאוד, והחפץ חיים הייתה לו איזו קורסה ישנה, הוא היה יושב ולומד תורה. הוא ציפה שהרב בטח יושב באיזה ארמון גדול. אז הוא נכנס, הוא נבהל. אמר לו, אתה החפץ חיים? אמר לו, כן. אמר לו, אז איפה הארמון שלך? איפה הווילה שלך? איפה הבית שלך? שמעתי שאתה אדם חכם מאוד.
אמר לו החפץ חיים, עד שאתה שואל אותי, אני שואל אותך, איפה הבית שלך? איפה הכסף שלך? איפה הזהב שלך? אמר לו, לא פה, אני לא גר פה, זה נמצא בלונדון, שם יש לי ארמון, יש לי מזוודות, יש לי בנקים, יש לי כסף. אמר לו החפץ חיים, אני לא גר פה, אני גר שם, הארמון שלי והבית שלי והמצוות שלי נמצא בעולם הבא, לא פה, פה זה עולם של מעבר, פה זה פרוסדורק. אבל אם יקרים צריך לדעת, מי שתארך בערב שבת יאכל בשבת, מי שלא תארך בערב שבת לא יאכל בשבת. אדם שלא יתארך, חברים יקרים בעולם הזה, להרוויח כמה שיותר תורה מצוות ומעשים טובים, לא יהיה כלום בעולם הבא. ואת עלית על כולנה, שבפרט חברים יקרים, אדם צריך לשאוף שיהיה לו שם טוב. נאמר טוב שם משמן טוב. מה זה טוב שם משמן טוב? שמן, משכו את הכהן הגדול בשמן ומשכו את המלאכים בשמן. בא הפסוק ואומר לך, טוב שם משמן טוב. שיש לבן אדם שם טוב, שכולם אוהבים אותו, שכולם מדברים עליו דברים טובים, זה הבן של פלוני, תראו איזה ילד טוב, תראו זאת הבת של פלוני, איזה צנועה, איזה צדיקה, לא שרה דווארה, לא זוארית, לא מסתובבת כל היום, יש לה שם טוב, טוב שם משמן טוב. ויום המוות, איך יום המוות יותר טוב מיום המוות? ראית בן אדם נולד, מה כולם עושים לו? יום הולדת, כל אחד ביום, יש כאלה שאין להם, אפס אפס, אבל אלה שיש להם, אנחנו מעל המזל, ברוך השם זכינו, אין לנו תאריך, אנחנו ישראל מעל המזל, אבל יש כאלה שיש להם. מה כל אחד עושה ביום, הולדת שלו, ביום שהוא נולד? מסיבה, הוא סוחר את הלופ, הוא זה זה, הוא זה, כל אחד לפי כבודו מעלתו, יש לו יום הולדת, כל אחד. ראיתם פעם מישהו עושה מסיבה ביום פטירה שלו? ראית המשפחה, פול ווליום, מזמינים תקליטה, רוקדים, מה קרה? פלוני נפטר, שם ירחם. אז מה אומר לנו הפסוק? טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. כשבן אדם נפטר עם שם טוב, אחרי שהוא עשה מעשים טובים, שהוא היה אהוב על הבריאות, היה אוהב את כולם וכולם היו אוהבים אותו, כמובן שזה מלווה בתורה מצוות ומעשים טובים, זכה בן אדם, זה מה שהוא קנה. אדם שיפטר מהעולם עם 4 וילות, עם 20 מכוניות, לא ייתן לו כלום, כלום. תדאג לעצמך, סיפר הרב מוגרבי, השם ישמור אותו, אמן, השם ברך אריכות ימים ושנים בטוב בנעימים, אמן, הגיע אליו איזה אדם אחד ואמר לו, כבוד הרב, אני רוצה שמישהו יגיד קדיש על אבא שלו, אבא שלו נפטר והוא בן אדם עסוק. מה זה עסוק? אבא שלו השאיר לו 4 עסקים במרכז ו60 דירות בהרצליה פיתוח, משהו שלה ביוקר. אמר לו, כבוד הרב, אני יש לי 4 מפעלים, 60 דירות, אין לי זמן להגיד קדיש על אבא שלו. אני מבקש, כבוד הרב, אני רוצה לשלם כסף שיגידו על אבא שלי קדיש. אמר לו הרב, בשמחה רבה, נדאג לך שמישהו יגיד. אומר הרב, אתם יודעים כמה כסף הוא נתן לזה שיגיד קדיש? 50 שקל לשנה. יש לו 4 מפעלים, יש לו 60 בתים בהרצליה פיתוח. אמר לו הרב, 50 שקל, זה מה שיש לי לתת, זה על אבא שלו. תראה מה אבא השאיר לו ומה הוא השאיר לאבא. ועזבו לאחר עם חיל לעם. מה עזר לאבא הזה מסכן עכשיו? מה אתם חושבו? אני לא יודע מי זה שאיר, זאת שבשיעור אלי אלי נשמתו, אבל אדם כזה עולה לשמיים, מה אתם חושבים, יש לו כבוד? תזוז, תזוז, היה לו 4 מפעלים, היה לו 60 דירות, כלום, מטר על מטר כמו כולם, אין שם כבוד. אבל אם היה עושה שם טוב לעצמו, אם היה דואג לרוחניות שלו. פעם מישהו בא לחפץ חיים, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לתרום $1,000,000, הרב יגיד עליי, אחרי שאני פטר מעולם, משניות לעילוי נשמתי, אחרי שאני פטר מעולם. אמר לו החפץ חיים, למה צדיק? למה לחכות שאתה תיפטר? תגיד אתה בעצמך עכשיו, למה? למה אתה צריך להיפטר אם מישהו יגיד עליך? עכשיו אתה חי, עכשיו תיתן. אבל אנשים לא מנצלים את הרגע.
היה עשיר אחד בארצות הברית. יום אחד הוא מתקשר לרבי חיים. היה איזה רב אחד בירושלים, קראו לו רבי חיים. יום אחד הוא מקבל טלפון מאיזה בית מלון בירושלים, בית מלון יוקרתי מאוד. כבוד הרב, תגיע דחוף, יש פה אדם שרוצה אותך. הרב אמר להם, מחילה, אני אדם זקן, איך אני אבוא? אולי הוא יכול להגיע אליי? לא כמו היום אומרים, הרוצה את הרב יבוא אליו. הוא באמת, הרב היה זקן, אמר, אני לא יכול. אמרו לו, לא, הרב, זה מקרה דחוף, תגיע. הרב מגיע לבית מלון, הוא רואה איזה בחור צעיר מחייך ככה. אומר לו, הרב, זוכר אותי? אומר לו, בטח שאני זוכר אותך. הוא מכיר אותו מהבית כנסת שלו, היה מתפלל אותו בחוץ לארץ. אמר לו, כן, מה רצית ממני שזה דחוף? אמר, כבוד הרב, אתה יודע שאני עשיר גדול? הרב אמר לו, אני לא יודע, אני זוכר אותך, היו קוראים לך פעם כהן, איך נהיית רוברט? אתה כהן היית. אמר לו, הרב, זה בשביל העסקים, אני חייב שיהיה לי שם. אתה יכול להיות איש העסקים, יעקב, מה זה? אתה צריך רוברט, ג'ונס. אמר לו, הרב, תדע לך, באתי לדבר איתך. אני לא יודע מה יהיה איתי אחרי 120. לצערי הרב, אין לי ילדים, אמר לו אותו אחד. יש לי 50 מיליון דולר. ואני לא סומך על אף אחד בעולם, רק עליך, כבוד הרב. לכן, אני מבקש ממך את התעודת זהות שלך. תתן לי את התעודת זהות. אני רוצה להכניס אותך בצוואה שלי, ואני כותב שרק אתה, כבוד הרב, תחלק את הכסף שלי לישיבות. אני לא סומך על אף אחד בעולם. לא היה לו ילדים. אמר לו, לרב, אני רוצה את התעודת זהות שלך, אני מכניס אותך בצוואה שלי, אני משאיר לך 50 מיליון דולר. אתה תחלק אותו לישיבת פונוביץ', לישיבת מיר, אני לא מכיר את הישיבות, אני סומך עליך. הרב אמר לו, צדיק. למה צדיק? למה? אמר לו, מה למה? למה? למה אחרי 120 שתיפטר מעולם? עכשיו תתרום את הכסף שלך. הוא התעצבן על הרב, אמר, מה פתאום? אני לא תורם, אני לא יעשיר? לא. אחרי 120. עכשיו הכסף יחמם אותי בכיס, מחמם, זה משמח אותי, שאני יודע יש לי 50 מיליון דולר. אומר לו, הרב, אני מבקש ממך, תתרום עכשיו. אמר לו, הרב, אל תלחיץ אותי, אני לא תורם עכשיו. אני אתרום את ה-50 מיליון, אני לא אהיה ברשימה אחר כך. יש רשימה מי עשיר, מי לא עשיר. אבל אומר לו, הרב, קח 4 מיליון. גם אם תחיה 100 שנה יספיק לך, קח 4 מיליון דולר, תתרום את השאר. אומר לו, הרב, אל תגיד לי ככה, לא רוצה. אמרתי, אחרי 120, זה רק אחרי 120. הרב אמר לו, צדיק, למה? תתרום, יתנו לך כבוד. אתה תראה בעיניים שלך איך הכסף שלך עזר בעולם. לא, כבוד הרב, אל תגיד לי ככה. כשאני חי, לא לדבר איתי על כסף. אבל אחרי שאני אלך, 50 מיליון דולר. הרב הולך הביתה, 5 שנים אחרי זה. איזה תלמיד אחד עבר ליד הבית של הרב, אמר, אולי אני אגיד לרב שלום, נכנס, רואה את הרב רועד בסלון, הלב שלו דופק. מהר התלמיד רץ, הביא מים לרב, החיה אותו. אמר לו, הרב, מה קרה לך? אמר לו, אתה לא תאמין, הלב שלי עומד להתפוצץ. מה קרה? אומר לו, תקשיב, היום בבוקר קיבלתי טלפון מהקונסוליה. איפה? במזרח ירושלים. התקשר אליי אחד, השגרירות, כבוד הרב, קוראים לך רבי חיים? אמרתי, כן, אמר לי, תגיע לפה מיד, יש לך צוואה. אומר הרב, אמרתי, מה בגוי רוצה ממני? אומר, תפסתי מונית, נסעתי לשם. מחכה לי מישהו מהשגרירות, אומר לי, קוראים לך רבי חיים? כן, תביא תעודת זהות, נתתי לו. אמר, תדע לך, רוברט נפטר. הוא השאיר לך 50 מיליון דולר, ואתה צריך לחלק אותם. אמר לו, הרב, איזה שמחה גדולה, הרב התחיל לשמוח בלב. אמר, יופי, נעשה לו עכשיו לעילוי נשמה, נתרום לישיבות. מה אומר לו הבן אדם? לכן, אני קראתי לכל האנשים שאתה צריך לחלק להם את הכסף. מה קראת להם? רבי חיים אומר, מה? מה עושה פה הרב מסלבודקה? איך יגיע לפה? מזרח ירושלים, כולם ערבים. מה יעשה פה ראש ישיבת פונוביץ'? מאיפה הוא מכיר אותם? איך קרה להם? אומר הרב, עוד לא התיישבתי על הכיסא, קיבלתי חום. פותח לי את הדלת, נכנסים 20 כמרים. מגולחים, כל אחד עם הצלב שלו, יושבים. ההוא מהשגרירות אומר, תשבו בבקשה, יושבים. אומר לו, כן, רבי חיים, זה הקונסול ג'ורג'.
יש לו בכנסייה 200 איש. זה יוחנן. יש לו 2,000 איש בכנסייה. כבוד הרב, תחליט איך לחלק להם את הכסף. הרב אומר לו, מה אתה עושה? לא בשביל זה הוא תרם. הוא תרם לישיבות. אומר לו, בוא נפתח את הצבא שלו. פתח את הצבא, מה כתוב? אני מבקש שרבי חיים יתרום את הכסף שלי לכל מי שלומד בייבל. מה זה בייבל באנגלית? תנ"ך. תנ"ך. הם לומדים תנ"ך. תחלק להם. אומר לו, לא, הוא לא התכוון לזה, הוא התכוון למי שלומד תורה. אומר לו, לא. הוא התכוון למי שלומד תנ"ך, הכמרים האלה לומדים תנ"ך כל יום, תחלק להם את הכסף. אמר לו, לא, הוא התכוון לתורה. אמר, לא יכול להיות. כל העורכי דין שלו היו נוצרים, שמתפללים ביום ראשון, לכן אנחנו משערים שמה שהם התכוונו זה לכמרים. 50 מיליון דולר הלך לכנסייה. הרב אמר, מתפחלץ לי הלב עכשיו. אמרתי לו, תיתן! תיתן עכשיו! לא, אחרי שאני אמות. הנה, מסכן. העילו, הנה שמה, הקומר מעלה אותו עכשיו. קומר לקח לו את הכסף. אמא תרזה, אבא יוחנן, הקימו עוד בית יתומים. עכשיו תיתן, למה? החיים יפים, רק צריך לאסוף תורה, מצוות ומעשים טובים. חבל. שלא יהיה מאוחר, חברים יקרים. בעזרת השם, כולם לאריכות ימים ושנים בטוב ובנעימים. עד 120 בעזרת השם. עם ההורים היקרים שלנו מתוך בריאות איתנה ונאורה מעלייה. אבל למה לחכות? אחד אומר לי, אני אצא לפנסיה, אני אחזור בתשובה. אני אבוא ללמוד איתך. יצא לפנסיה, היום שומר. הוא אומר לי, אחרי אני אסיים שומר, אני בא ללמוד איתך. מתי? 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 מתי צדיק? אל תאמר, לרשב נפני שמה לא תיפנה. אל תגיד מחר. אתה לא יודע מה יהיה מחר. אף אחד לא יודע מה יהיה מחר. זה עמלק. עמלק כל הזמן אומר לנו מחר. אתה שומע, בוא נהיה שיעור טוב וזה, בעזרת השם. ממתי אני בא? ממחר הוא יבוא. מה יקרה מחר? השם ירחם. אין ממחר, היום. היום. חבל, חברים יקרים. כשהחיים ריקים לצערנו, אין להם תוכן, אין תורה, אין מצוות, אין מעשים טובים, אין תפילין, אין תפילה. כל אחד מרגיש ריק. כולם יודעים את האמת. כולם יודעים את האמת. מחילה, חברים יקרים, החיים לא מסתכמים ב-50 גרם. מחילה, האמת צריכה להיאמר. לא כיף לשמוע, אבל זה האמת. החיים לא מסתכמים בזה, חברים יקרים. החיים לא מסתכמים בלרדוף אחרי נשים. החיים לא מסתכמים בלרדוף אחרי תאוות. שלא תחשבו אם בן אדם נפטר עם בית ואחד נפטר בלי בית, עכשיו בשמיים זה משנה. זה לא משנה. תחיה, זה עולם של מעבר, זה מסדרון. העיקר תרוויח תורה, מצוות ומעשים טובים. שאלות, חברים יקרים. כן. שואלים שאלה פה, מאיפה השאלה? מהשאלות. שואלים שאלה, מה קורה אם בן אדם מדבר על רבנים, והחבר שלו מנסה להפסיק אותו, והוא לא מפסיק, הוא ממשיך לדבר. אז א', בואו נדע, חברים יקרים, איזה איסור חמור זה לדבר על רבנים. אסור לדבר על שום יהודי בעולם. אסור. אסור לדבר לשון הרע על שום אדם מישראל. תדעו לכם, כל מי שמדבר לשון הרע, אז ושלום, חוזר בגלגול של כלב, שנאמר, ויקרא לה נובח בשמו. נובח זה מלשון נובח, לה זה ראשי תיבות, לשון הרע. זה אם דיברת על בן אדם פשוט. אם בן אדם מדבר על צדיקים, חס ושלום, הוא חוזר בגלגול של גמל, שגמל זה ראשי תיבות, לשון מדברת גדולות. אסור לדבר על צדיקים. אתה רואה בן אדם שמדבר על צדיקים? לא להתעסק איתו. לא לדבר איתו, אל תגיד לו כלום, תפוס את הרגליים שלך, תלך. למה? אתה תנסה להרגיע אותו, הוא ידבר עוד יותר. לכן, אסור לדבר על שום אדם מישראל. קל וחומר שאסור לדבר על שום צדיק בעולם. כתוב בגמרא שאין תרופה למכתו. פעם אחת בגמרא היה איזה אדם אחד דיבר על שמואל. שמואל היה אמור הקדוש, והוא דיבר עליו. תוך כדי שהוא דיבר עליו, נפלה קורה מהגג, פצעה לו את המוח. במקום הוא מת. אסור לדבר על צדיקים, מסוכן מאוד.
מסוכן. לא על צדיקים שנפטרו, לא על צדיקים שחיים, לא צדיקים שבתקופת הדרך, צריך להיזהר מאוד בכבודם. וגם בכבודו של כל אדם מישראל בכלל. לכן, אדם שמדברים לידו על צדיקים, לא יריב עם אף אחד, יתפוס את הרגליים, ילך. אם הוא רוצה תשובה יותר מפורטת מה לעשות, יסתכל באחד השיעורים של הרב יורם בעזרת השם, בעניין מעלת הצדיקים. שם יש תשובה מפורטת של מורנו הרב, מה בדיוק צריך לעשות בהמשך. כן, עוד שאלות? נגיד עכשיו קדיש, נתפלל תפילת ערבית בעזרת השם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.